טוב, אז שלום לכולם, אני באמת באמת שמח להיות פה. אני מגיע כל פעם שקוראים לי, וזו זכות גדולה מבחינתי, להסתכל עליכם, ואין לי ספק שכל אחד מכם שרוצה לעסוק בשיווק, ורוצה להיות מנהל שיווק, ורוצה להיות דמות בכירה בעולם השיווק, הקריה הזאת היא חממה נהדרת. בשביל להגיע למקומות הבכירים במשק. ואני רוצה לספר לכם למעשה על מהלך שהתחיל בערך לפני 3 שנים. זה מהלך שהתחיל בבזק לפני 3 שנים, כאשר כמו בכל תהליך שסמנכ"ל שיווק או מנהל שיווק רוצה להוביל בחברה גדולה, יש מתנגדים באופן גורף לכל דבר שאתה רוצה לעשות. ומה שמאוד חשוב זה שהחזון שאתה רוצה להוביל בתור מנהל שיווק, להמשיך אותו, לדחוף אותו בכל הכוח, כי אם אתה מאמין במשהו או מאמינה במשהו, פשוט תדחפו אותו קדימה. ואני אסביר לכם למה. לי בבזק היה חזון, ומה החזון אומר? יש מוצר שהוא מוצר אינטרנט, בסופו של דבר זה מוצר שכולם רוכשים, אין לו בידול משמעותי, בסופו של דבר זו גלישה ברשת. מה אפשר לעשות לייצר עולם שבו יהיה בידול שיווקי מובהק בין האינטרנט של החברה לבין אינטרנט של חברות מתחרות? במקביל לכך, למה שהלקוח, שהוא לקוח של בזק, בסופו של דבר ירצה להיות לקוח של בזק, כי בסופו של דבר זה רק אינטרנט. מה אנחנו נותנים לו מעבר לזה? וכמה שנים לאחור בנינו מוצר שהוא מוצר ענן, כמו שקיים בכל, כמו שאתם מכירים, סקיי דרייב, גוגל דרייב, דרופבוקס וכו', אבל מה עושים על מנת לייצר ערך גדול ומשמעותי לחברה וללקוחות מהבחינה הזאת, ונולד עולם שנקרא ספרים דיגיטליים. הסתכלנו בחול ויש חברה קטנה שאתם בטח מכירים שנקראת אמזון, הסתכלנו עליה וראינו שהיא השיקה לפני כ2 שנים מוצר שנקרא Unlimited Books. ומה זה אומר? זה אומר מוצר שהוא למעשה מאפשר הורדה של כמה ספרים שרוצים, תמורת 9.99 בחודש, ומה שנקרא All You Can Eat Books. תוך מה שאתם רוצים, תקראו מה שאתם רוצים. אמרנו, בוא, זה מאוד מעניין, אבל הבעיה היא שבישראל לא קוראים בכלל ספרים דיגיטליים. זאת אומרת, אנחנו עם הספר, יש פה דילמה ובעיה שיווקית. אנחנו עם הספר, אנחנו מאוד אוהבים לקרוא, אבל אנחנו בסופו של דבר הולכים וקונים 4 ב-100 או 4 ב-100, כל המבצעים שהיו, בצומת ספרים או בסטימצקי, אבל אנחנו לא קוראים ספרים דיגיטליים בכלל. לעומת זאת, מה שקורה בארצות הברית, 41% מהאנשים בארצות הברית מצרים על עצמם שהם קוראים ספרים דיגיטליים באופן שוטף. השוק עובר מעולם של אופליין לעולם של דיגיטל, בעולם גם של ספרים. בישראל זה לא קיים. עכשיו, מכל לימון אפשר לעשות לימונדה, ואפשר לזהות שיש פה גם אתגר שיווקי, שאפשר לנצל אותו. אם יש 41% ובישראל רק 9%, קוראים, יש פה פער שבסופו של דבר ייסגר. ואם הפער הזה בסופו של דבר ייסגר, יש הזדמנות לחברה כמו בזק לקחת את זה ולעשות עם זה עבודה. אז זה הדבר הראשון שעשינו, כאשר מתחילים פעילות שמאמינים בה, צריך קודם כל לחקור, להבין מה קורה בחול, להבין מה קורה בישראל, להבין מה קורה, מה הצרכנים רוצים, ולייצר פה פעילות. עכשיו, שאלנו גם עוד שאלה. האם אתם בכלל מעוניינים לקרוא ספרים דיגיטליים? כי יכול להיות שבישראל, מה לעשות, השוק בכלל לא בשל עוד כמה שנים קדימה. שאלנו את השאלה, 50% אמרו שהם מוכנים, אבל אין פלטפורמה בכלל בישראל הנושא הזה. והנה יש פה הזדמנות שיווקית שאומרת את הדבר הבא. יש לבזק את הפלטפורמה, יש אוכלוסייה שמעוניינת בשירות הזה, הוא לא קיים בכלל, ובעולם זה כבר קורה. אז הנה יש פה הזדמנות שיווקית, מה נעשה עם הדבר הזה? עכשיו מתחילות הצרות. כל מי שאתם רוצים מתנגד. הוצאות הספרים מפחדות. הן מפחדות.
אני נפגשתי עם הבעלים של אחת מההוצאות הגדולות ביותר בישראל, אין לו מחשב על השולחן. דיגיטל מבחינתו זו כללה קשה. הם מפחדים מזה פחד מוות. במקביל לכך, בתוך הבית, בבזק, אומרים, מה צריך את זה עכשיו? בשביל מה? מה רע בקלאוד שיש? או מה? בשביל מה לעשות עוד דברים שהם לא נחוצים? ובסופו של דבר, נוצרת גם התנגדות, במקום שבכלל לא חשבנו, נוצרת התנגדות גם מחנויות הספרים, כי מבחינתם זה גונב להם לקוחות. אבל בסופו של דבר, כל מה שרצינו זה לעשות מהלך שיווקי, תזכרו, שאומר לאינטרנט של בזק יש יותר, ויש לו מיליון מתנגדים. עכשיו, התהליך הזה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב, גם לבזק כחברה שרוצה לעשות פעילות שיווקית, אבל גם לשוק. בסופו של דבר, אנחנו מאמינים, או אני יותר נכון דוחה ומאמין, שככל שיהיו יותר פלטפורמות לקריאה, יותר אנשים יקראו. יותר צעירים, יהיו יותר פלטפורמות, המחירים יוזלו, וככה יהיו יותר אנשים שיקראו ספרים, וזה דבר נהדר. אז אחרי שכל הסיפור הזה, אמרנו, אוקיי, הצלחנו, שכנענו את כולם, הבאנו מוצר. המוצר אומר את הדבר הבא, כל מי שהוא לקוח של בזק, וכל מי שיש לו את הענן של בזק, בתוך הענן של בזק, היא תהיה אופציה לספרים דיגיטליים, ושוב, מאוד חשוב כשאתה יוצא במהלך ראשון, תמיד לבוא עם משהו שהוא שובר שוק שאין דבר כזה. בכל דבר, קודם כל, אבל באופרינג. לא יכול להיות שיהיה קמפיין מעולה, פרזנטורים מעולים, עטיפה שיווקית מעולה, אבל ההצעה תהיה לא טובה. זה לא יעבוד. עדיף שיהיה אובר שוטינג, שיהיה אובר הצלחה, מאשר חוסר הצלחה. תזכרו את זה תמיד. גם אם אנשי הכספים והכלכלה והמשפטנים והרגולטורים באיפה שאתם עובדים, יגידו לכם, סיבה כזאת וכזאת, לא, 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 אתם צריכים להגיד כן, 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 כן. ובסופו של דבר כולם מתיישרים להצלחה אבות רבים, לכישלון יש רק בן אדם אחד שאחראי. בסדר? אז בסופו של דבר אמרנו, אוקיי, יש לנו מוצר, המוצר הזה הוא מוצר שיהיה בחינם לשנה שלמה, הוא יהיה unlimited, תקראו כמה שאתם רוצים, בכל ז'אנר, חופשי על הבר, אבל צריך גם פלטפורמה. עכשיו אמרנו לעצמנו, אוקיי, אם צריך פלטפורמה, אם נייצר עכשיו פלטפורמה חדשה, שזה אומר ללכת למולים, לשכנע אותם, להביא אפליקציה טכנולוגית חדשה, עוד שנה, שנתיים של עבודה, או לקחת משהו שכבר קיים בארץ, עם רמת מודעות מאוד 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 נמוכה, עם כמות שימוש יחסית מאוד מאוד נמוכה, אפליקציה שנקראת עברית, שמעתם עליה? אני מניח שאם הייתי פה לפני המהלך, אם הייתי שואל אם מישהו מכיר את אפליקציית עברית, אולי היו איזה אחד, שניים שהיו אומרים שכן. אבל בסופו של דבר, הנה הזדמנות לייצר איזשהו ג'וינט ונצ'ר, עם מוצר שכבר קיים, לא צריך להמציא את הגלגל, הטכנולוגיה כבר קיימת ואפשר לצאת לדרך, וגם מדובר באפליקציה ששייכת לידיעות אחרונות, וזו חברה מאוד רצינית שאפשר לעשות איתה עסקים. אז יצאנו לדרך, והמטרה הייתה טכנולוגיה וחדשנות. בסופו של דבר, כל מי שמתעסק מכם כאן בעולם הטכנולוגי, בעולם של תקשורת, לא משנה מה, וגם במוצרי צריכה, חדשנות זה הערך השיווקי העליון מבחינתי. זו דעתי, אני חושב שזה תמיד מנצח, זה מייצר ערך גדול מאוד לארגון וערך מאוד גדול ללקוח. אם לקוח נמצא בחברה חדשנית, זה מקרין עליו וזה מקרין גם על החברה אחורה. ערך ובידול, אין דבר כזה בישראל של ספרים דיגיטליים. אז אפשר לייצר בידול מוחלט בין האינטרנט של בזק לבין האינטרנט של המתחרים. והדבר הבא הוא לייצר בסופו של דבר שימושיות. אם יש מוצר שאנשים אוהבים, הוא נראה טוב, יש בו חוויית משתמש מדהימה, אז מצטרפים ומשתמשים. עכשיו אני אשאל אתכם שתי שאלות לגבי השימוש. האם יש לכם דעה או מחשבה מהו הז'אנר הכי פופולרי בספרות הדיגיטלית?
אירוטיקה. רומנים זה לא אירוטיקה. קחת את זה לכיוון אחר. למה אירוטיקה? קודם כל, זה שוק שצמח מאז 50 גוונים של אפור, דרך אגב. בסדר? זה בשנתיים, שלוש האחרונות. אבל אף אחד, ובעיקר לא נשים, שהן הצרכניות העיקריות של ספרות האירוטיקה, לא ישימו ספר כזה על המדף שלהם. אבל בדיגיטל הם יקראו. הדבר הנוסף, המספר 2, תחום אחר לחלוטין, זה ספרות הנוער. מסתבר שהנוער קורא בצורה מטורפת סדרות. יש סדרות של, כן, של ספרי, נקרא, התבגרות כאלה. חבל הזמן, הדבר הזה טס. אז אלה שני הז'אנרים העיקריים. אוקיי, אמרנו בסדר, יש מוצר טוב, יש הצעה טובה. עכשיו צריך להביא קריאייטיב מנצח, וגם שהוא מייצר ערך גדול מאוד, מה שנקרא, במודעות. וייצר שיח, וייצר רעש. אז מכיוון שספרים קוראים בהרבה מקומות, כמו, יש להם מקומות מובהקים, בסדר? במיטה, כשהולכים לישון, אם משעמם ועוד נוסעים בים, נגיד, בסדר? וגם בטיסה. אז אמרנו, בואו ניקח, יחד עם המשרד פרסום כמובן, בואו ניקח את הנושא של טיסה ונתלבש עליו, ולקחנו את טיסת השוקולד המפורסמת, אבל עשינו מה שנקרא את הגרסה האליטיסטית של העניין. בסדר? קיצוניות, הומור של, פרסום, אני מניח שאתם בטח לומדים ולומדות אצל מיכל, שלפעמים בפרסום צריך לקחת את הדברים לאקסטרים. ובחרנו, עכשיו אמרנו, אוקיי, חוץ מגידי גוב, איזה עוד פרזנטורים יכולים להשתלב בתסריט הזה? אז אני, מה שנקרא, אספר לכם מאחורי הקלעים. בהתחלה חשבנו על ליאור שליין, ואיך קוראים לבחורה שאיתו שם? עינב גלילי. אין לא רצו. אחר כך בדקנו את רפי רשב ונורית גלרון, הם גם לא רצו. ו... כן. מה? כן, אז בסופו של דבר, ואז הייתה היציאה של יוסי ביילין. עכשיו, למה הוא הסכים, אתם יודעים? יודעות? הוא הסכים רק בגלל סיבה אחת, כי הוא השיק באותו זמן ספר דיגיטלי משל עצמו. ו... נכון, הם פרסומאים, והשף והאושיית העברית, הנכד של, בדיוק, וסך הכל עשינו יחד איתם, ואז אמרנו, אוקיי, חייבים לייצר מהלך גדול. אז צילמנו את הסרט, ויצרנו איזשהו בז ברשת לפני, של איזשהו, מה שנקרא, מישהו שצילם כאילו התפרעות נוספת באיזשהו מטוס, ויצרנו איזושהי ויראליות שתפסה קצת, ואיזה מיליון איש העבירו את זה בלי שידעו שמדובר באיזושהי פרסומת. זה דבר אחד. לאחר מכן עלה הקמפיין. סליחה, לפני כן היה עוד משהו. יש דבר שנקרא תוכן. קונטנט מרקטינג. אחד מהכלים החדשים האפקטיביים ביותר, נכון להיום, גם במודעות וגם בגיוס, מה שנקרא במחר. העולם הזה מתחלק לשתיים. עולם של און מדיה, מה שנקרא מה שאנחנו כחברה כותבים ומפרסמים החוצה בתשלום, ומה שכותבים עלינו ואנחנו לוקחים את זה וגם כן מקדמים את זה. אז לפני שעלה הקמפיין, בנינו כתבה שבזה כתבה אותה, בסדר? הישראלי הממוצע קורא 12 ספרים בשנה. רצה ברחבי הרשת, בכל מיני אתרים, את הלקוחות שקראו את הכתבה צבנו, בסדר? וביום שהקמפיין עלה, בום לפנים, כל הבאנרים שאפשר על המוצר. אותו דבר, כאשר עלה הקמפיין בבוקר, עוד לפני שעלה בטלוויזיה, רק שהודענו,
אז ה-PR אמר, רוצה להיות אמזון, בזק תאפשר הורדת ספרים דיגיטליים, וגם את זה באותו רגע שיצא לאוויר, וזה משהו שכתבו עלינו, לא אנחנו כתבנו, גם כן, מיד קידמנו. גיל, אתה חושב שקבוק יכול לחיות ללא גלוטן? אני מבין לאן אתה חותר, ביילי. תקע לי אחד, אילן, קבוק. סליחה, יש לך ספר אולי ככה להעביר את הטיסה? בואי, תיקח את האחרון של קוסלובסקי. ממש טענות. מצטער, אנחנו לא מוכרים ספרים. מה זאת אומרת? אין לנו פה ספרים. הוא קנה כרטיס. אתה עובד שלו. תן לו ספר. הוא עבר לי, הוא לא מוכר לי ספר. על מה? תן לו ספר. תן לו ספר. המלך. יוסי, תרגע. תפוח ששרה. תחסום לו את הגב. רגע אחד, מה קרה לכם? הכל דיגיטלי היום. בענן של בזק יש אפליקציה עם אלפי ספרים להורדה שתוכלו לקחת אתכם לכל מקום. הכל בטאבלט? בסמארטפון, בטאבלט. אז תמכור לי טאבלט. תמכור לו טאבלט. מהפכת הספרים הדיגיטליים כבר כאן, ועכשיו בבזק קלאוד. אפליקציה של אלפי ספרים דיגיטליים בלי הגבלה ב-0 שקלים לשנה. לפרטים ולהורדת בזק קלאוד. האינטרנט של בזק נותן לכם יותר. טוב, מישהו זיהה מה הייתה המוזיקה על הפקשוט? אתם יודעים למה? אז מה שהם עושים, על כל פרט קטן חושבים. בסדר? עכשיו, שימו לב, בזק שאני הגעתי אליה לפני 8.5 שנים, להגיד עליה שהיא חדשנית, זו הייתה הכללה. לא הגיוני בכלל להגיד דבר כזה. וכל מה שהחברה עשתה בשמונה שנים האחרונות, ומהפכות דרך אגב, לא קורות ביום אחד. הם תהליכים מאוד מאוד ארוכים. וזה סוג של דיסוננס בין אנשי שיווק, שרוצים הכל מהר, לבין מהפכות. מהפכות לוקחות זמן והרבה מאוד התמדה והרבה מאוד סבלנות. ולבוא, מה שנקרא, לסיים קדנציה עם ספרים דיגיטליים בחברת בזק שהיא נחשבת כמונופול, זה בסופו של דבר דרך מאוד ארוכה שחייבים לעשות על מנת להצליח. אני לא מראה לכם פה סקרים, אבל בסופו של דבר חברת בזק נחשבת היום, כמה שזה מוזר, חברת התקשורת החדשנית והמובילה בישראל, שזה לא היה נתפס הגיוני. כי בתכלס זו חברה שהיא מונופול בדברים שהיא עושה, והיא מה שנקרא הפכה להיות ממונופול בתפיסה, מונופול דורסני למונופול חביב, כי מונופול היא מונופול, אין מה לעשות, זה מה יש. אז לא משנה איפה אתם עובדים, קחו בחשבון את הדברים שלא משנה כמה יגידו לכם לא, עוד פעם אני חוזר על זה, אם תאמינו במשהו באמת, וזה לא קלישה, זה יעבוד. אני מבטיח לכם, כי אתם אנשי המקצוע ולא אף אחד אחר. שיווק הוא זה שמוביל את החברה, לא אף אחד אחר. אז כל הקמפיין כולו כלל טלוויזיה, שלטי חוצות, דיגיטל, ובנוסף לזה רצינו לייצר עולם שהוא בסופו של דבר מאוד מאוד מדויק. אז הפעילות בדיגיטל הייתה פעילות שבערך חודשיים, שלושה לפני, צבענו את כל הלקוחות האפשריים, שהם בתפיסה, ברזולוציה, באזור כזה או אחר, רלוונטיים לעולם של אפליקציית ספרים. זאת אומרת, או שקראו את הכתבות, או שהם early adapters, מה שנקרא, יש להם שירותים יותר מתקדמים. הם קנו מאיתנו לפני שנה מוצר אחר שעשינו עם הקלאוד, של מוזיקה חינם בענן, בסדר? ושהם קנו מאיתנו בית חכם, שבקיצור, שיש להם איזשהו קשר, ושהם נכנסו לאזור של אפליקציית עברית בידיעות אחרונות, לקחנו מהם גם את הדאטה, והגענו לסדר גודל של 500,000 גולשים, שאנחנו יודעים שבסבירות מאוד גבוהה העסק הזה יעניין אותם. ורק להם הגשנו פרסומות. זאת אומרת, מי שנכנס לוויינט, מי שהוא נכנס רגיל לא ראה באנר של בזק, אבל מי שנכנס והוא נצבע כן ראה באנר של בזק, זה מה שנקרא קנייה פרוגרמטית של פרסום דיגיטלי, וככה העסק עובד היום. סתם שילוט חוצות ברשת, זה לא עובד יותר, בסדר? אז קחו את זה גם כן בחשבון עם מי שמכם עובד, או שמה שנקרא בדרך להיות מנהל שיווק, והעסק הזה די הצליח, תכף אני אראה לכם תוצאות. דבר נוסף שעשינו, זה לייצר גם ערך וגם חדשנות וגם ויראליות מטורפת ברשת. זאת אומרת, יש פרסומת בטלוויזיה,
יש שילוט חוצות, יש פעילות דיגיטל לטובת מחר, אבל רצינו גם לייצר גם חדשנות וגם מודעות בדיגיטל, מין מה שנקרא קידום קדם בעולם של הדיגיטל. ועשינו איזשהו דבר מאוד נחמד, שתפס המון המון תאוצה גם כן, ואני אראה לכם את הסרט הזה. והנה אני אציג לכם את זה, וזה גם כן, זה משהו שיצר סדר גודל שזה, אם אני לא טועה, סך הכל all in all, 2.5 או 3 מיליון צפיות. שלום לכולם, this is your captain speaking, captain היטיקו. ברוכים הבאים לטיסת ארקיה לאילת. מה אילת? מה זה אילת? סתם, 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 טיסת ארקיה לפריז. 4 שעות לפנינו, ואני לא הבאתי ספר ואשמח אם מישהו ישאיל לי ספר או ילבה לי ספר. את מוכנה לתת לי את הספר שלך, ובתמורה אתן לך עכשיו 2,000 ספרים חינם, 2,000. אני מוכנה. את מקבלת טאבלט עם אפליקציה עברית, עם 2,000 ספרים חינם, מתנת בזק. שימו לב, בתא שלפניכם ישנם כרטיסים. שילפו את הכרטיסים. יש לי כרטיס. למי יש כרטיס? מי שמספר הכרטיס שלו מסתיים בספרה 9. וואו, 9. תשע. טוב, כולכם מקבלים טאבלט עם 2,000 ספרים חינם. אני גם רוצה כזה. בונסואר, אפרי. אייבי באמת נראתה ילדה נחמדה מאוד. מה לגבי 50 גוונים של אפור? זה ספר בנות. טוב, עכשיו, העסק הזה לא היה מבוים. הכנסנו שם איזה, לא יודע מה, איזה 50 מצלמות, בלי שאף אחד ידע, כל מיני מצלמות גופרו וכל מיני דברים כאלה. תודה. והייתה שם רק אחת שתולה. כל השאר האנשים לא ידעו, באמת זה היה, וכל האותנטיות הזאת, הסוג של הריאליטי הזה, זה מה שהביא את זה למה שראיתם, וכמובן עריכה טובה ובמאי טוב, בסדר, זה... אבל זה יצר המון המון בז ברשת. אז עכשיו רגע בואו נסכם, בסדר? לפני שאני אראה לכם את התוצאות, שגם שם היה משהו מעניין. אחד, מוצר. יש מוצר, שמנו וי. 2, עבודה 3 חודשים מראש בערך, כדי לאסוף את הדאטה, כדי שבסופו של דבר מי שיראה את ההצעה, הוא יהיה הרלוונטי ביותר. 3, לייצר פעילות של מודעות עם קמפיין טלוויזיה מאוד אגרסיבי, עם שילוט חוצות, עם מהלך דיגיטלי ויראלי, כך שבסופו של דבר, המודעות למהלך הזה, ומודעות לספרים דיגיטליים, ומודעות לזה שבזק נותנת שירות של ספרים דיגיטליים, עלתה מ-0 לאיזה 50% תוך שבועיים. כי כל קמפיין יש לו גם מוצאי קמפיין, צריך גם לבדוק אותו, לראות שהוא עבד טוב. אז מבחינת ההצלחה, אמרתי לכם שהמולים והסופרים מאוד מאוד לחוצים מספרים דיגיטליים, כי זה כאילו לוקח פרנסה, משהו שמאוד דומה למה שקרה לתעשיית המוזיקה, קורה עכשיו בעולם הספרים. הסיבה שזה קורה מאוד לאט בישראל, זה בגלל שיש רק מדינה אחת שבה קוראים עברית, לעומת 10 מדינות שבהן קוראים עברית, אנגלית. אבל, והם הסכימו, אחרי מאבק ומשא ומתן מאוד עיקש, לתת לנו 5,000 ספרים, לטובת 5,000 מינויים, שיוכלו להוריד ספרים ללא הגבלה, לקמפיין הזה. עכשיו, למה 5,000?
כי אני מכיר, כבר עשיתי כמה שטאפים כאלה בימי חיי, של כל מיני מוצרים או שירותים דיגיטליים, ובדרך כלל נמכרו 3,000-4,000 חתיכות בתקופת קמפיין. או נתנו 3,000-4,000 תקופת קמפיין, וזה היה מספר סביר. מה שקרה פה היה פשוט לא נורמלי. הזמנו 5,000, ותוך 3 ימים נגמר. אבל הקמפיין באוויר. מה עושים? אני אדייק, הגענו ל-4,200, 4,300, ואמרנו, טוב, זה עוד שנייה נגמר, מה עושה? הצלחנו יותר מדי, אבל סבבה שהצלחנו יותר מדי. יש שילוט חוצות באיילון, ענק, יש קמפיין בטלוויזיה, העיתונות תקרא אותנו, נכנסנו לאיזשהו מיני משבר, חייבים לפתור את זה. כמה שניסינו לקנות עוד מהסופרים, בסוף הצלחנו לקנות עוד 2,000, בסך הכל היינו 7,000, ומה שבנינו, בנינו מנגנון שאפשר להצטרף כל יום 250 איש יכולים לקבל את ההטבה. זהו. אז בימים הראשונים שהגבלנו את זה ל-250, עשינו את זה מ9 בבוקר עד 9 בערב. ביום הראשון זה נגמר ב9 ודקה. ביום השני זה נגמר ב9 ושתי דקות. וביום השלישי זה נגמר ב9:20. פשוט מטורף. חטפנו גם איזושהי כתבה לא טובה על הנושא הזה, לא דרמטי, במרקר, כבר בשלהי הקמפיין, אבל זה הצליח בצורה בלתי רגילה, כי הבנו, כמובן תוך כדי תנועה וגם בדיעבד, שישראלים, יש משהו בגן של הישראלים שאוהב ספרים בצורה בלתי רגילה, והוא צרכן גדול מאוד, ואם ניתן לו פלטפורמה חדשנית שהוא יכול לקרוא בה, אז יעבוד. כמו שאמרתי, אלפים ממשו, וכמות הצפיות, כמו שאמרתי לכם, בכל דבר הייתה פשוט פנומנלית. קיבלנו המון PR כתוצאה מביילין. ביילין היה השוס של העסק, התראיין כמעט בכל תוכנית טלוויזיה וכל תוכנית רדיו, אפילו הגיע לחדשות. של 8, זה כסף גדול מאוד בחשיפה, שהצלחנו להביא. זהו, תודה.